לחברים, למי שאתם רוצים לשבור את הביצה. מה קורה חברים? אתם בערוץ חמסין, והיום אנחנו נעשה סקירה על משחק מוזר. כמו שאני אמרתי בסרטון על משחק בעיה בשירותים, נכון שהייתה אסלה, לוחצים ומשפרצה המים, שאני הזמנתי כמה משחקים הזויים מהסרטון של תמצא לבעלי, שהיה לה אוסף כזה של 10 כאלו משחקים, אז אני הזמנתי והגיע לי עוד משחק. כאילו תכלס הגיע לי 2, אבל אחד אני לא כל כך אהבתי, אז אחד אני אשים, והשני אני אבדוק אם אני אעשה עליו סקירה או לא אעשה סקירה. אז קודם כל, זה המשחק ממש שאני אהבתי. זה נקרא רולטה ביצה. כמו שאתם רואים לפי התמונה, יש תבנית ביצים ושוברים אותם על הראש ויוצא דברים על הראש. לא יודע מה זה באמת, אם זה משחק שווה או לא שווה. אנחנו עכשיו נסקר אותו, נעשה ביקורת קשה עליו ונראה אם שווה להזמין אותו. דרך אגב, הזמנתי המשחק הזה, אני אישית היה הכי זול להזמין אותו באתר גירבסט, אז הוא הגיע לי ישר תוך שבועיים משהו כזה אם אני לא טועה. אז יאללה, בוא נפתח את המשחק ונראה איך הוא ומה יש בפנים תכלס. המוצר הזה בארץ אני עוד לא ראיתי, אבל אנחנו נעשה את הבדיקה. אוקיי, מה יש לנו פה? יש לנו פה תבנית ביצים. באמת, מה יש פה עוד? ומה זה? כרגיל, איך לשחק בו. בסדר, זה ברור. קרטון לצד. נמתחילים. אוקיי. אני רואה שהמשחק די פשוט. יש את זה, יש את זה. זה כנראה רולטה. בוא נרכיב את זה ונראה איך משחקים. אבל תוך כדי שאני מרכיב, בבקשה חברים, מי שעדיין לא נרשם לערוץ, זה הזמן לעשות את זה, ללחוץ על הכפתור ממש פה אדום סאבסקרייב ולהפוך אותו לאפור. למי שיש אפור אל תלחיצו עליו בבקשה, כי אם אתם תלחיצו על הכפתור שהוא כבר אפור אז תבטלו את המנוי, ותפעילו פעמון כמובן כדי לקבל התראות על הסרטונים החדשים. ואני אגיד לכם קצת ככה, בשבוע אחרון של אוגוסט אני אעשה הגרלה ממש טובה, ופשוט קיבלתי מוצר מגניב לאללה, אני חושב שכולם ירצו אותו, אז תפעילו פעמון, אל תשכחו, כי יגיע הגרלה אתם תפסידו. אוקיי חברים, אז יאללה, אין פה מה להרכיב ממש, זה הרולטה, תסתכלו ככה. מה יש לנו פה? ביצה אחת על הראש, שתי ביצים על הראש, לשבור למישהו אחר את הביצה על הראש או להעביר את האפשרות למישהו אחר, ואותו דבר בסיבובים, אוקיי? אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבדוק איך זה עובדים. אני כמובן, אני לא אמלא מים, כי אין לי פה על מי לשבור על הראש, אני רק אראה לכם. וזה הביצים. יש פה 10 ביצים. ביצה היא גומי. תסתכלו. נראית ממש ככה. הנה, יש פה כמו פס כזה של שבירה, וזה נפתח ל2. פה כנראה ממלא מים בזה. ואז סוגרים ושמים זה בחזרה. אני חושב אפשר למלא 3 ביצים מתוך 10 ואז לערבב אותם, ואז כל אחת שמסובב, בוא נגיד בא מסובב את הזה, לא ממש מסובב טוב אבל בסדר, אפשר ככה. הנה מצאנו פאק אחת, מחזיקים ואז מסובבים, ואז הופ, לשבור למישהו אחר. לוקחים ביצה, מי שממלא כמובן הוא לא משתתף כי הוא יודע איזה ביצים יש מים ואיזה לא, או שככה לעשות את זה, לערבב את זה ביחד שאף אחד לא ידע, כי חבל, מי שמילא את זה אז בטוח הוא יודע איזה ביצים הוא מילא. לקחת את הביצה ופשוט לשבור לו על הראש ככה, זהו. ואז אם יש מים בפנים הוא נשפך על הראש של אותו בן אדם, או כמו שאתם רואים נפל לי לשבור ביצים על מישהו אחר. שתי אנשים אז שוברים עליו על הראש ולא על עצמכם. אוקיי, מה אני יכול להגיד? הכל פה, כל הביצים הם ביצה גומי כזה שאפשר למלות מים, אפשר גם להחמיר, אפשר לא רק מים, אפשר למלות כל הקטשופ, חרדל, משהו מזליק, ואם בן אדם שובר על עצמו על הראש זה באמת ילכלך או באמת יעשה דברים כאלו אחרים. אוקיי חברים, אז ממש משחק אני חושב מעניין, וזה לא עולה הרבה כסף, אז כל מי שירצה הקישור אני אשים מתחת לסרטון לאתר גירבסט, איפה שאפשר לקנות. אז אם אתם בסרטון, שימו לייק גדול של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, ושתפו את הסרטון הזה לחברים, למי שאתם רוצים לשבור את הביצה הזאת על הראש, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי.